היי חברים, ברוכים הבאים. עכשיו אנחנו נסביר בדיוק מה שאתם רוצים לדעת על הסכם שותפות. שותפים למציאות מורכבת, איך עושים את זה נכון. ואיך לא. והנה אייל גולן ואיתי לוי מסתבכים יותר ויותר, וההתפוצצות שהייתה באתניקס ועוד ועוד. מקרה המבוסס על סיפור אמיתי. שני חברים שעבדו כמה שנים בתחום של ייעוץ פנסיה, החליטו לפתוח חברה ביחד. השנה הראשונה הייתה קשה, הם נדרשו להשקיע סכומים גבוהים, לא משכו משכורות הביתה, ואפילו אחד מהם נכנס להלוואות בבנקים. הם היו נחושים וראו שהם מצליחים לעזור להרבה אנשים, והם יודעים מה הפוטנציאל שלהם להרוויח. הם מבינים שעם התנהלות נכונה הם יצליחו. הם תותחים בייעוץ, והשירות שהם נותנים הוא מדהים. אם יצליחו להתנהל בצורה מספיק מסודרת עם הלידים והעובדים, הם יצליחו בגדול. בגלל שהם חברים, הם בחרו לא לעשות הסכם שותפות, אבל הם מכירים המון שנים וסיכמו ביניהם הכל. היה להם פחות נעים לדבר על הסכם כתוב. השותפים משקיעים הרבה מאוד זמן בעסק, והעסק גדל. כבר יש להם 8 עובדים, והמחזור שלהם כל חודש עומד על 250,000 ש"ח. אלא שלכל דבר יש מחיר, ובתקופה האחרונה אשתו של אחד מהם נשארה עם הילדים בבית, וכל הזמן התלוננה לבעלה שהוא לא בבית והיא עושה הכל לבד. זה נהיה גרוע מיום ליום. בעקבות הקשיים של אשתו, הגיע השותף לחבר שלו ואמר לו, שמע, יש לנו כבר הכנסות יפות, ואני רוצה להראות לאשתי שנכנס יותר כסף ולהגדיל את המשכורת שלי. כל חודש לקבל טיפה יותר. החבר אמר לו שאי אפשר, כי זה כסף שמיועד לחסכונות בצד לימים קשים. מתחיל סכסוך ביניהם. הכעס גובר מיום ליום. השותף אומר שאם הוא לא יקבל יותר, אז הוא ישקיע פחות. ואכן כך הוא עושה. בהתחלה הוא היה קצת מתעכב בבוקר עד שהיה מגיע למשרד, ובהמשך הפחית את פעולות הגבייה מהלקוחות. משם זה הלך והידרדר. הוא התחיל לאחר לפגישות, נסגרו פחות עסקאות ונכנס פחות כסף. השותף התעצבן, אמר שיש להם עובדים שצריך לשלם להם, ואי אפשר להיות חצי בעסק, חצי בבית. העסק על סף פיצוץ והכל מתחיל לקרוס. עכשיו אני מבקש מכם רגע, מכל אחד לדמיין. תארו לכם שבניתם עסק, או שהמכרים שלכם בנו עסק, ואחרי כל כך הרבה השקעה של זמן וכסף, העסק מתרסק. איך הייתם מרגישים? נעים מאוד, זה עורך דין גיא הרשקוביץ. עורך דין מעל 17 שנים ובורר בסכסוכים עסקיים. יש בבעלותו 2 משרדים של עריכת דין, אלו חלק מהצוות שלו, ועד היום עזרנו לאלפי אנשים. בדרך כלל אדם פונה לעורך דין כשקיימת בעיה, בעיצומו של סכסוך, או כדי לפתור סוגיה משפטית. ומה אם היה אפשר לפתור את כל אלה עוד לפני שהתעוררו? אנחנו כאן כדי להגן עליך, ולראות כמה צעדים קדימה. להקדים תרופה למכה, לנצח את הקרב לפני שבכלל החל. אז איך מונעים את המצב הזה? הסכם שותפות. אפשר לקרוא לזה בצורה פשוטה יותר, תיאום ציפיות בכתב. אז מה גרם לנו לא לעשות הסכם שותפות? מערבבים בין רגש להיגיון. אז מה הפתרון? קצת נתונים. ההיגיון אומר לנו שכדאי לעשות עסק עם שותף, כי אנחנו חולקים את הסיכונים. אנחנו סומכים אחד על השני, וחולקים אחריות בניהול השוטף של העסק. ועוד קצת נתונים. ובכל זאת, מתוך 10 שותפויות, ל8 אין הסכם שותפות. נתחיל מפרידה מכמה מילים שפעם חשבנו אותם לנכונות בנוגע להסכם שותפות. אל תדאג, יהיה בסדר, אנחנו מכירים מפעם, גדלנו ביחד, זה אבא שלי, זה חבר ילדות, היינו בצבא ביחד. ביי ביי מחשבות ישנות. ונמשיך בכך שנבין שהסכם שותפות או תיאום ציפיות טובות בנוי על 3 מוקדי זמן שונים. עבר, הווה ועתיד. העבר זה עם מה הגענו. ההווה
זה איך אני ואתה ננהל את השותפות ואת העסק ביחד. והעתיד זה מה יקרה כש. זה יכול להיות טוב והצלחה מסחררת, וזה יכול להיות נפילה. זה גם יכול להיות סתם קשיים ואתגרים קטנים, שכל הזמן שאת הכל פשוט צריך לצפות ולתכנן. עורך דין שמומחה בהסכמי שותפות, ידע לשאול את השאלות הנכונות ולרדת לפרטים. ולרדת לעוד פרטים ועוד פרטים ועוד פרטים. הסכם טוב יעזור לכם לנצח. יעזור לכם לשקט הנפשי שתישארו מלוכדים ותוכלו לעבור אתגרים בתור שותפים. שיהיה לכם המון בהצלחה, ואשמח אם תכתבו פה בתגובות האם היה לכם הסכם שותפות מההתחלה או לא, ולמה החלטתם כן לעשות הסכם שותפות, או למה החלטתם שלא לעשות את ההסכם. ותמיד נשמח לעזור לכם כל התלבטות וכל שאלה, הטלפון שכתוב פה, 03-685-5558, וכמובן מי שעוד לא עשה לנו יירשם כמנוי ונתן לייק לסרטון, אז ממש עכשיו זה יעזור לנו ממש. בהצלחה.